אני יסמין אבן, אני מלחינה ומשוררת, ובחרתי להקריא לכם כמה שירים. אחד מהם הוא שיר של המשוררת רחל, שיר שלדעתי נדרש אומץ רב לכתוב אותו, במיוחד בתקופה שרחל חייתה. והוא בעצם מדבר על איך זה להיות האישה האחרת. השיר נקרא אשתו. היא פונה וקוראת לו בשמו, וקולה כתדיר. ואני בקולי לא אפתח, פן יסגיר. היא עוברת ברחוב לצידו קבל עם, קבל אור. ואני בחשכת ערבים, במסתור. לה טבעת זהב על היד, מברקת, שלווה. אך כבלי ברזילי מוצקים פי שבעה.